צהריים טובים לכולם. הגעתי לפה היום לעמוד מקרוב את פעילות הכוחות, כוחות המשטרה וכוחות ההצלה בזירת האירועים פה באשקלון. אני רוצה, היום משטרת ישראל עוסקת במספר זירות לחימה. נתחיל בזירה פה של הטילים מכיוון רצועת עזה. משטרת ישראל ערוכה עם מערך מתוגבר מאוד של כוחות שמגיעים ונותנים פה מענה בשלבים הראשונים, ביחד עם כוחות החבלה גם כן שמטפלים באירועים, ויש לנו מהבוקר עשרות זירות שמטופלות כאן במקביל. שמענו פה את הסיפור של הצלת חיי אדם, עוסקים בזה ביום יום. אני אומר עוד פעם, ביחד עם שאר כוחות ההצלה וגם להם מגיע חיזוק. באתי פה לחזק את השוטרים ואת התושבים. אני נמצא פה בנוף ילדותי, אז ככה שמרגיש פה חיבור למקום. אני, משטרת ישראל היום עוסקת בשלושה מישורים של עשייה אינטנסיבית. דיברנו פה על הנושא של הטיפול בכל הנושא של האיום מרצועת עזה והמערכה הזאת. במקביל יש לנו מערכה בכל הארץ, מצפון לדרום, ביישובים המעורבים, של התפרעויות, אין לזה שם אחר, התפרעויות במגזר הערבי. ופה אני חייב להגיד שאנחנו כבר אחרי יומיים של רגיעה, הצלחנו אחרי ארבעה ימים עם כוחות אינטנסיביים בכל הארץ, מצפון עד דרום, להחזיר את השקט על כנו. האם זה בגלל המשטרה או התערבות השב"כ? העבודה, אני רק לסבר לך את האוזן, מתוך 1,200 מעצרים שבוצעו עד עכשיו, השב"כ היה מעורב בחלק יחסית קטן. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה. עיקר העבודה, עיקר המסה היא של משטרת ישראל. אנחנו מדברים פה על 26 פלוגות מעבר ל-30,000 שוטרים שפועלים בפועל. בסך הכל במדינת ישראל השגנו רגיעה ויש לנו שליטה על מה שקורה בכל הגזרות, בכל התחומים, גם בירושלים, גם בצפון, גם בלוד. כמובן שיש לנו עדיין, אנחנו מה שנקרא הנמכנו את הלהבות, הכל עוד נפיץ. אנחנו עדיין מחזיקים כוחות מאוד גדולים בכל המקומות וכבר נערכים ליום שאחרי, כי סביר להניח שתושבי לוד מחר בבוקר יחזרו לבתיהם כולם ויצטרכו לחיות יחדיו. במקביל יש לנו גם כן את המישור הפלילי שלא מניח לנו לרגע וממשיכים לעסוק בו. במישור הפח"עי אתם עדים לכל האירועים שיש בכל התחומים האלה. משטרת ישראל עוסקת 24 שעות ביממה, שוטרים על הרגליים, נותנים את המענה, ואני מקווה מאוד שכמה שיותר מהר נחזיר את השקט על כך.